זה שהמודל הממלא, שאנחנו יכולים ללמוד עכשיו ויושב על זה, זו מהות, זה ערך שבכל מפגש, עם כל משפחה אני צריכה לבדוק מה זה בשבילם גבול, ואני אגלה שכשאני אשב עם שניים, ואני אבקש מהם לשאול אותם מה זה בשבילך ומה זה בשבילך, אני אפילו אציע לכם לכתוב את זה בשני עתים שונים ונפרדים, על מנת שתראו שנייה כל אחד איך תופס את זה ותעשו את זה כמו שאני עשיתי את זה איתכם לפני כמה דקות. לכו גם לחלקים שכאילו פחות קל להגיד אותם. יכול להיות שהורה יגיד לכם, זה להפר גבול, או שיגיד לכם, זה סיוט, זה קשה, זה כלא, זה אנטיגוניזם, זה שלטים, זה... אוקיי? אז תאפשרו את המקום הזה להורה, כדי שיקבל את המרחב ואת כל המגוון של גבולות. עכשיו, אז אמרתי שהמודל הממלא, שבעצם פיתחתי אותו שהוא פרקטי להצבת גבולות. זה מודל מאוד מאוד פרקטי, שאפשר לעשות איתו עבודה מאוד מאוד טובה, אבל אני אומרת לכם שהוא לא יעבוד. לא יעבוד לאף אחד ולאף הורה שלא עובר דרך החוויה. שאתם לא תעשו איתם עבודה על כל מה שלמדנו עד עכשיו, על הסמכות בתוכם, ואיך בונים אותה, ואיך מתחברים אליה, על הקול הפנימי, על 4 ההוויות, רמות הוויה. אני נסו להגיד לכם, שמתי זה, אמרתי זה לא עבד. למה? כי מאיפה הם באים? מרמת הוויה קוגניטיבית. הם צריכים לעבור בתוך התהליך, צריכים לפגוש את עצמם שם, הם צריכים לראות מה זה מעורר בהם, כל הדבר הזה צריך לקרות. אוקיי, אז המודל הממלא הוא כזה, וקראתי לו ממלא כי בעיניי הוא ממלא בביטחון, הוא ממלא בהרבה מאוד דברים שאמרנו שבשבילנו זה גבול. המודל הממלא הוא ככה, הוא מי, מה, למה ואיך. ומבחינה הזאת הוא די פשוט. כמה פשוט, ככה מורכב. מי שם את הגבול? מי שם את הגבול? תודה. אני, אפרופו תיאוריות המגרשים, תמיד אני. גם את הגבול שלי, וגם אם אני רוצה לשים גבול לילדים שלי, וזה המרחב שאני מתנהלת בו כהורה, אז אני שמה את הגבול, אני אחראית לגבול הזה. זה מי שם ומי אחראי לו? זה גם אני. אוקיי? זה שני אני. מה הגבול? בהקשר הזה אתם תכף נעשה תרגיל של מה הגבול. ממש צריך להגדיר בצורה ברורה, שלא משתמעת לשתי פנים, ממש מדויק. למשל, לא לאכול חטיפים, זה לא גבול ברור בשבילי. או לאכול ממתק אחד ביום, זה בהרבה משפחות גם לא ברור. פיסקי זה ממתק? יפה, ועוד מישהו באותה נשימה יגיד לא. אוקיי, בדיוק מעולה, רציתי שיהיה גם את הלא. כי כאילו לא, יגידו, אז להיות נורא ברורים מה הגבול בצורה, אנחנו תכף נדגמן את זה, תכף ננסה לזה דוגמה, בצורה מדויקת. למה? קודם אלה הזכירה לנו שכל גבול חייב להיות מחובר לערך, כבר למדנו פה. מה שנקרא 10 שבועות, אני איכשהו תוכנת לכם, זה שכל מה שלא נעשה, אם הוא לא מחובר פנימה ואני לא בודקת איתי בצורה מבררת מה זה הדבר הזה, על מה הוא יושב לי ולמה הוא כל כך חשוב לי, הוא לא יחזיק מעמד. הלמה הזה צריך להבין עם עצמי למה הגבול הזה חשוב לי. אז אחרי שהבנתי מי, אחרי שהגדרתי מה הגבול בצורה מאוד מאוד ברורה, אני עוברת לבדוק עם עצמי למה זה חשוב לי. וכאן נכנסת הנקודה שקודם מה שזה אמרה, בסדר, צריך להיות מאוחדים. אם יש שני בני זוג באותו בית, הגבול לא חשוב באותה מידה, יהיה לנו שם עניין, וצריך למצוא עוקף שאנחנו כבר מכירות, לגרום להם להתחבר ולעשות את זה, אם הם החליטו לעשות את זה ביחד. אבל זה לא תמיד יישב על אותו ערך, ולפעמים אותו גבול יישב על ערכים שונים, וחשוב לעשות שם בירור, דרך החזון, דרך כל מיני כלים שכבר למדתם, על מה זה יושב, למה זה חשוב לך? אתם תגלו שאנשים אומרים שדברים חשובים להם כי החברות שלהם עושות, כי כולם מדברים על זה, כי הגננת אמרה, כי המורה אמרה, כי היועצת המליצה. אוקיי, ומה את חושבת על זה? המקום הזה שלכם להיות איתם מבררים ומה אתה חושב על זה. אוקיי? אתן לכם דוגמה. זה מקרה שמשפחה, הכלב נשך איזה ילד, הכלב של המשפחה שנשך ילד של השכנים, מהון להון, הילד של המשפחה שהוא בעלים של הכלב לקח את זה קשה, הכלבה הלכה להסגר, אוקיי? הילד של המשפחה הנושכת בטראומה. נורא קשה לו שהכלבה הלכה להסגר, הכלבה שלו הוא מחובר אליה, הפסיכולוג שלקחו את הילד אמר לא להפגיש את הילד יותר עם הכלבה. אני פחות התחברתי לזה, פגשתי את ההורים ואמרו לי שזה לא יושב להם, אז אמרתי להם, מה לא יושב? אמרתי, תקשיבי, לקחנו את הילד. מי שננשך לא לך? זה ברור. הילד שהוא הבעלים של המשפחה, לקחו באותה שנייה לכלבה להסגר, הילדים לא הספיקו להיפרד מהכלבה שלהם שאיתם שנים, לא הספיקו כלום. בסדר, זה כלב. עדיין.
שאלתי אותה, מה את חושבת את האמת? אני רוצה להביא אותה הביתה. אני רוצה שהם יפרדו ממנה, אני רוצה שהם יעשו ממנה ולהחזיר אותה, בסדר, אבל אפשר ללכת לבקר אותה. אין, הפסיכולוג אמר, לא, זהו, שהיא הלכה ונעלמה. הלכה ונעלמה. בנות, שנייה. שאלתי את האמא הזו, למה את רוצה לא להפגיש את הילד עם הכלבה שלו? ולו לכמה דקות של פרידה. אז היא אמרה, כי היא אמרה, תקשיבי, פסיכולוגית אמרה ככה וככה, גם מועצת אמרה. אמרתי, אוקיי, ולמה את כן רוצה? ללמה את כן רוצה? הייתה לה משנה סדורה. היא אמרה, כי כבר 10 שנים אצלנו, והם מחוברים, וזו הכלבה שלו, והוא עצוב, והוא בוכה, והוא רוצה, הוא אומר, אני רוצה רק להגיד לה שלום. רוצה להיפרד ממנה. וזה מקום שכשאני שואלת מה הערך, אז הערך זה הערך של לתת לילד שלי גם דוגמה שכן צריך לפעמים להיפרד ולדעת להיפרד בריא וצריך לקחת אחריות, אנחנו לוקחים אחריות, הכלבה לא יוכל להישאר יותר בבית שלנו, זה בסדר, גם לא נעים פה מהשכנים, אי אפשר. לא שנעבור דירה, מה שלא קורה, אי אפשר להשאיר את הכלבה, בסדר גמור, אבל לתת כבוד גם לילד שלה, הם הפגישו אותה עם הכלבה. וכמות הלבבות שהם שלחו לי, וגם בעלה, דרך אגב, ציינו לי בסרטון, אמרו לי, שנינו פה, כמות הלבבות שהם שלחו באותו ערב הייתה באמת מרגשת. כי פשוט הילד קיבל הזדמנות לעשות קלוז'ר, הוא מבין, הוא לא ילד קטן, הוא מבין שהכלבה עשתה מעשה, החבר שלו, השכן שננשך היה בבית חולי, זה סיפור, אוקיי, אבל גם אפשר לקבל את ההזדמנות בשביל הילד לסגור לו חוויה טובה ולא טראומטית. לסגור מעגלים, אוקיי? זה ממש חשוב. זה ממש חשוב לאפשר לאדם, אם אפשר לסגור מעגלים, עם אנשים שנפטרו, אנחנו אומרים לתת כלים לסגור מעגלים, אז בטח גם אם זה חיה שנמצאת. למה הוא חשוב? כי אותה אימא שבדקה למה זה חשוב לה? למה היא באה לשבת אצלי שעה באיזה 11 בלילה נפגשנו, זה SOS. והם בסוף עשו את זה, הם הביאו את הכלבה והם נפרדו ונסגר, שלום, הכלבה הלכה לדרכה, הביאו כבר ארנבת, הכל בסדר, הסתדר. אוקיי? אבל הסגר זה סידור שווה. נכון, אבל עכשיו הכלבה נמסרת. היא בהסגר ואז היא נמסרת. סבבה, סוגיה אחרת. בסדר? אבל אני רוצה לחזור לנושא של למה זה חשוב לי. הרבה מאוד הורים לא יודעים, לא עוצרים לשאול את עצמם, וזה ההבדל בין לדעת לבין להבין מבפנים. לדעת שגבול זה חשוב, כי כולם אמרו וכולם מדברים על גבולות, ולילד אין גבולות, ומה לעשות גבולות, אבל אני כל הזמן שמה לו גבולות. נחנקתי לבין להיות מחוברת לגבול מבפנים, להבין למה הוא חשוב לי. יש לי חדשות בשבילכם, הגבול שחשוב לי, גם אם אותו גבול הוא לא יהיה חשוב לך באותה צורה, באותה מידה, באותו מינון. למה? כי אין לכולנו את אותו DNA, באופן מפתיע, אלוהי והגדי, לכל בן אדם את ה-DNA שלו, זה חלק מהעניין, אוקיי? האיך זה איך אני שמה את הגבול, ובאיך אני שמה את הגבול, פה זה משהו שתמיד אני אומרת ואני מלמדת, פה מלמדת אתכם איך לעשות את זה, אוסי. אני מלמדת אתכם איך לעשות את זה. יכולה לעצור לי ואז לעשות את זה.